הפקרות! פגרה! שינוי! קאט. מה? יעל, מה את עושה? מה זה מה אני עושה? אני קוראת לאנשים לצאת, להפגין, נגד ממשלת מחדל, ככה זה עובד בדור שלנו, הכל עובד מהיר, טיק טוקי, אינסטגרמי כזה, וככה זה. לא צריך את זה. תעשי את זה נקי ופשוט, לא צריך את כל דבר. טוב, תן לי, יש לי את זה, בסדר? אתה מוכן? אני אעשה עוד אחד. זו ממשלה של הפקרות שיוצאת לפגרה באמצע מלחמה, עצו להפגין. קאט. אתה לא מכיר את זה? זה ברום מקצר. קוראים לזה את הקצר ברום. כן? מי אמר לך את זה? יוסי מרשה, כזה לך, תביא אותו, תעשה איתו סרט מביך וזקן. טוב. אפשר לעשות את זה פעם אחת נקי ומסודר, בלי כל הדברים האלו? יאללה, נו, תביא, נעשה אחד נקי, מסודר. ממשלת ישראל הנוכחית היא הכי גרועה שהייתה לנו אי פעם. ממשלה שיצרה קרע ופילוג בעם. ממשלה שלא מצליחה לשחרר את החטופים. ממשלה שלא מצליחה לנהל את המלחמה. חייבים שינוי, בחירות עכשיו, צאו להפגין. לדעתי זה היה בעשר רמות יותר טוב ממה שמרשק עשה.